חפה לנו! חפה לנו, מכת אש! פרוס מימין, פרוס לבור! נפל פה לבור! איפה ברקש? תפתח את האזור! לבור, תפתח את האזור, לבור. מה? לא משהו? בואו נפרק פה כמה רימונים. מה אתה עושה? מה אתה עושה? מה אתה רוצה? תן לסגור עניין פה! מה אתה עושה? תגיד לי, מה אתה עושה? תכניס אותו חזרה פרקש. תכניס את הרימון חזרה. בסדר, עידו, תירגע. אני לא האויב שלך, תירגע, טוב? תכניס את הרימון חזרה. בסדר, נו, עזוב. מה אתה רוצה לעשות? יורד למטה. מה יורד למטה? עידו, אתה לא נורמלי. מה יורד למטה? גם המג"ד אמר לך, בלי סיכונים מיותרים, נכון? שום סיכונים. איזה סיכונים? מה הסיכונים? מתכוון לראות או מה? לא שאתה יורה או שהיד נופלת לך ואז אבוד לך. אני ראיתי אותך כבר. אני קראתי את המכתבים שכתבת לאשתך. הייתי צריך להרוג אותך כשהיית לבד. שם ליד האוטו. כן? אז מי היה מוציא אותך מפה? זה לא כל כך פשוט. הרגל שלי קבורה כאן מתחת לסלע. רותם כאן 20. רותם כאן 20. כאן קודקוד עבור. אני רוצה שתצאו משם עכשיו, כל העסק הזה עומד להתמוטט כל רגע. הרגל של הבחור פה תקועה, זה ייקח לי עוד קצת זמן. כאן 20, כמה עמוק הרגל תקועה? כל הרגל. אם היה לי מנוף. כאן 20, המתן. יונתן, יש לנו אפשרות לארגן למנוף? כן. סלח לי. יש לך אולי סיגריה? לא מעשן. זה מסטיק. שלא יורס לי את השיניים. זה מסטיק בלי סוכר. גם טוב.
אם אני לא אצא מכאן, תוכל לשלוח את המכתב לאשתי. תדאג, אתה תצא מפה. אל תדאג. תגיד, מה הבחורה הזאת, הקצינה? מה היא אשתך? לא, היא לא... היא לא? לא, היא לא אשתי. באמת המסטיק טעים. אבל מאיפה שהסתכלת עליכם, זה נראה לי שאתם אוהבים. עידו, אני זורק את החבל! יש עוד פאקה. שוטר. זהו, זה הסוף! זה מספיק! שחרר את זה שם. לא! תמשוך עכשיו! לאט! תכנס לג'יפ, תניע, ולפי הקצב שלי אבל. נו כבר! תמשוך! לאט, בקצב אחי! בקצב יופי, בקצב הזה, לאט! כן, ככה! יותר לאט! יותר לאט! שוב! לא! לאט יותר! כן, בדיוק, כן, בקצב הזה! שבאנו לקחת את הפרונטו שלך, אז הם הסתתרו מעלינו והצפו בנו. רצינו? כן. היו לו השערות לגבי היחסים בינינו. מה הוא אמר? הוא אמר... הוא שאל אותי... מה? לא חשוב. ספקולציות של מישהו שמסתכל מהצד.